להאמין במה שאתם בונים ולהבין שיש לחברה DNA. חברה יש DNA כמו לבן אדם, היא לא כל כך משנה אותו, וזה לא רע. אתה רק צריך להכיר את זה. עכשיו, תמיד יש שתי אופציות בחיים. לקחת את הנקודות החלשות שלך ולחזק אותן, או לקחת את הנקודות החזקות שלך ולחזק אותן. המלצה מאוד כנה שלי, תיקחו את הנקודות החזקות שלכם ותחזקו אותן. ראיתם את מייקל ג'ורדן נשאר לשחק משהו אחר פעד לכדורסל, זה לא כך עבד. אז תיקחו את מה שבניתם ואתם מאמינים בו, ותבינו שזה צדדים חזקים, אל תתעלמו מהם, אנחנו נוטים תמיד לחשוב על הדברים החלשים, ותלכו איתם קדימה, יש פה רצף שלם של דברים. זה ממש עניין שיושב אצלנו בראש הקטע הזה, להתמודד עם הדברים החלשים, וגם לחכות אחרים. והחיקוי הזה לא תמיד מתאים לנו, ואם אתה לוקח משהו שלא מתאים לך ומנסה לחכות אותו, כנראה תיכשל, אני חושב שזה יחסית מאוד דרמטי. ויש אוסף של פיתויים. אתה אומר, רגע, יש לי רק עסקה אחת, ואתה, חברה שמוכרת דרך פרטנר, אני חושב פה אני מוכרת הכל דרך פרטנר. אז את העסקה הזאת אני אעביר פעם אחת, אחר כך זה הופך להיות לנצח. תחרות מחירים, אני אדבר על זה קצת, הרבה מאוד פעילות שהיא לא סינרגטית. טוב, זה משפט בכלל שאני חושב שהוא נכון לניהול. אני אומר, יכול להיות שלא יאהבו אותך, אבל יכבדו אותך, בסדר? אז אל תנסה להיות אהוב לא על העובדים שלך, לא על הלקוחות שלך. תהיה כזה שיכבדו אותו, כי אתה מאמין באמונות שלך ויודע ללכת איתם כברת דרך. זו הדוגמה שרציתי לתת, היא דוגמה שהיא רלוונטית לצ'ק פוינט. אנחנו בשוק מאוד מאוד תחרותי. אחד מהדברים שהחלטנו שאנחנו עושים, שאנחנו שומרים על צ'ק פוינט בתוך חברה בריאה. בסדר? נוגדירות, מעולם לא עברנו איזשהו סבב פיתורים או דברים כאלה, ידענו לנהל היטב את ההוצאות שלנו. אז אנחנו הולכים ב-1.7 מיליארד דולר, והאופרטינג מרג'ין שלנו הוא 54%. לא דומה לאחרים, זאת אומרת, שמתי פה את FireEye, פאלו אלטו ופורטינט. בגאפ כולם מפסידים, לא שמתי פה את נתוני גאפ של פורטינט, אבל בגאפ בגדול כולם מפסידים פחות או יותר, ובנון גאפ נעים בין 10% ל-15%. מה שמוביל אחר כך לכותרות כאלה בעיתונים. עושים לייאאוט פה, וסוגרים פה, ואוסף של פעילויות כאלה. עכשיו, באים אלינו תמיד בטענות, למה אתם לא זה ולמה אתם לא זה? אז יש איזה DNA, צריך ללכת איתו, להבין שזה ה-DNA שלך, ולהתקדם איתו. המשחק הוא משחק ארוך טווח, והוא לא משחק פופוליסטי, ואנליסטים באים כל יומיים ואומרים דברים אחרים. אתה צריך לדעת לנהל את העסק שלך, ולא לתת לאחרים לנהל את העסק שלך. לשינויים יש השפעה ארוכת טווח, ולכן צריך מאוד מאוד טוב לחשוב עליהם. זה לא איזה משהו קטן שאתה עושה בדרך, מתחיל במקום אחד וגומר במקום שני. מה שנראה לכם בהתחלה כמשהו פשוט, אז הדוגמה הזאת זה בכלל קשור למיסים. נכון, מעלים מיסים, אף פעם לא מורידים אותם. זה מין כזה פטנט, נכון? והדברים היותר משמעותיים זה תחרויות מחירים. אתה נכנס לתחרות מחירים, אני לא יודע אם אתם, זה בעולם שלנו, לפני הרבה שנים, לפני משהו כמו 10 שנים, מקאפי וסימנטק נכנסו למלחמת מחירים. עולם האנפוינט סקיוריטי, די קשה, אתם יודעים איך זה נפטר? הבורד של שתי החברות פשוט פיטר את המנכ"לים. התחילו מההתחלה, עשו ריסט ואפשר לעבוד. קואליטי, אתה מוותר כי אתה רוצה להוציא מוצר מהר לשוק, והוא באיכות לא טובה, אתה לא לשלם איזה מחיר מטורף שאתה אפילו לא מבין אותו, כי לקואליטי יש אלמנט של פרספשן. גם אם כבר רוצה את הגרסה הטובה ואתה בטוח שזה בסדר, ללקוחות שלך זה ייקח פחות או יותר עוד 3 שנים עד שהם יקבלו את הדבר הזה. יצאת מהפוקוס אריה שלך, זה למקומות אחרים, ככה הרבה זמן חזרה לפגש את החברה. זהו, דבר אחרון, זה קצת קשור לאופי של ניהול, גם זה קשור לדנ"א שלנו, אבל אנחנו מאוד מאוד מאמינים בניהול לפרטי פרטים. אז יש המון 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 דברים שצריכים בסופו של דבר לעשות. אתה צריך להבין את המספרים, אני יכול להגיד לכם, שאנחנו לפחות, גיל, גם אני, דוויטל, כאילו, עלה הבחירה, יושבים כותבים את האקסלים שלנו הרבה פעמים לבד, וגם אם אנחנו מקבלים אותם, אנחנו מפרקים אותם ובונים אותם מההתחלה, את הפרזנטציה הזאת אני בניתי. אנחנו מסתכלים לפרטי פרטים מה יכול לעבוד לנו ומה לא יכול לעבוד לנו, כי האיכות והתובנות וההצלחות והכישלונות בסוף יורדים ממש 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 לפרטי הפרטים, לדברים שרק אתם יכולים להבין, אז הרבה פעמים יש אנשים שחושבים שצריך להיות מנהל מאוד מאוד גדול, מאמינים בניהול לפרטים, חושבים שיש לזה יתרון גדול. זהו, אז הסאמרי שלי בסוף, זה מה שאני רוצה להגיד. אני חושב ששינוי הוא
דרך חיים, ויש כאלה שלא אוהבים אותו וזה לא מתאים להם, אז אולי זה לא המקצוע. אני חושב שנכון תמיד להרים הרבה כדורים לאוויר, חלקם חוזרים אליך, אתה צריך לדעת להשתמש בהם ולדעת למנף אותם. אבל חברה בעולם טכנולוגי משתנה כל הזמן, וצריכה לקבל את זה וליהנות מהתהליך הזה, שאר הדברים כתובים פה. תודה רבה לכם.